מהצד השני, מקום עשירי, ביתר תל אביב בת ים עם 5 נקודות, ניצחון, הפסד ושתי תוצאות תיקו. בואו נהיה עם ההרכבים של שתי הקבוצות. מכבי פתח תקווה תשחק בכחול, בשער יוסי גינצבורג, שחקני ההגנה דניאל בוסי, עידן עדנני, דניאל פלשר ודודי טוויטו, בקישור אלי בבייב, ביה מוגנגי ובר ערד, ובהתקפה לידור כהן, דור חוגי וטאי בריבו. ביתר תל אביב בת ים בתלבושת כל לבנה, תפתח עם אביעד מיארה בשער, שחקני ההגנה מייקל צ'ילקה, עמית גלזר, ירין שריק וליאל ביטון, בקישור עומר ברמי, עידו שחר ותומר אלטמן, ובהתקפה אייל חן, אוקרקו פרינץ ויעבל עביד. שופט המשחק יהיה גל לוי. חייבים לציין כבר עכשיו ששתי הקבוצות שכרגע מצויות במקום הראשון, ראשון לציון עם 10 נקודות במקום הראשון ומכבי פתח תקווה עם 8 נקודות, זהו קרב משפחתי שלדעת רבים בסופו של דבר, למרות שאנחנו רק אחרי 4 משחקים, ראשון לציון ומכבי פתח תקווה בוודאי יכולות למצוא את עצמם בליגת העל, הליגה עוד ארוכה, אבל ראשון לציון ומכבי פתח תקווה שתי קבוצות שבוודאי ימצאו את עצמם בצמרת. אוטוטו השופט גל לוי ישרוק את השריקה הראשונה. אמרנו ביתר תל אביב בת ים בלבן, הייתה בעונה שעברה ביתר תל אביב רמלה, שיחקה גם ברמלה, עברה השנה לאצטדיון בנס ציונה, ושם הקבוצה ביתר תל אביב בת ים, והיא משחקת בנס ציונה, מרבה להביא שחקנים שלא מצאו את מקומם בבוגרים של מכבי תל אביב, סיימו גיל נוער, חבר'ה צעירים, מוכשרים, נהדרים, רוצים בסך הכל להצליח שנה-שנתיים בליגה הלאומית במדעי ביתר תל אביב בת ים, ואולי למצוא את מקומם בליגת העל. לא מעט שחקנים שהיו כאן בשנה שעברה, בביתר תל אביב רמלה של שנה שעברה, מצאו את מקומם העונה בליגת העל, בדש בנס ציונה, פרינץ בנס ציונה, ושי גולן בהפועל קריית שמונה, שחקנים בהחלט אנחנו מחכים לשריקת הפתיחה של גל לוי. אוטוטו תהיה לנו השעה 7 בערב בדיוק, ואנחנו נוכל כמובן לרוץ עם המשחק הזה, משחק מסקרן מאוד, ביתר תל אביב ובת ים, מתארחת כאן במושבה אצל מכבי פתח תקווה. הנה יצאנו לדרך, ביתר תל אביב בת ים עם בתלבושת הלבנה, כבר אמרנו לכם, תצא קדימה. ירין שרי כבר שולח את הכדור קדימה לעבר חלוץ פרינץ, אבל זו עבירה על פרינץ וכדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב רמלה. ייקח את הכדור תומר אלטמן מספר 10, מתחיל מאחורה עם שני הבלמים, עמית גלזר וירין שרי. זהו גלזר, צד שמאל ממתין המגן השמאלי יגל ביטון מקבל, הנה כדור עומק יפה מאוד, מה תעשה ביתר תל אביב עם הכדור, הכדור לעבור של פרינץ, לא מגיע פרינץ, עדנני שם חוטף לו את הכדור פרינץ, הנה הכדור עכשיו לעבור של הקשר, שחר לא מגיע, צד ימין עכשיו, כדור לתוך הרחבה, זהו המגן הימני, מייקל צ'ילקה ייקח את הכדור עכשיו לכדור חוץ ליד דגל הקרן לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. גינצבורג קולט. כדור מקו יוצא מהרחבת ה-16, השוער יוסי גינצבורג. הנה הכדור שלו ארוך ארוך לברם של חוגי ובריבו. בריבו נוגח ראשון. כדור פוגע בחוגי, נשאר במגרש. ומה יש לנו? כדור לזכותה של ההגנה של ביתר תל אביב בת ים. כדור של השוער של ביתר תל אביב בת ים, אביעד מיארה, הגיע מקריית גת מליגה א', אמרו לנו למטה שוער מוכשר מאוד, הכדור שלו עכשיו כדור לא טוב. בבייב לבוסי, אחורה לעדנני, שחקני ביתר תל אביב בת ים צעירים. כבר לוחצים קדימה את שחקני מכבי פתח תקווה.
אלטמן הוריד את הכדור לעברו של שחר. איבוד כדור, אבל מגיע אל הכדור פרינץ, החלוץ המרכזי, הנה ההזדמנות, רגל שמאל! יש לנו קרן. זה היה קפטן תומר אלטמן, מספר 10, רגל שמאל, פוגע בדרך בשחקן של מכבי פתח תקווה, כדור קרן לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. לוקח את הכדור מספר 15, עומר ברמי, שחקן קישור גם הוא, אלטמן לידו, אבל לא יצא מזה משהו, אז הם צריכים להגביע את הכדור לרחבה, 5 שחקנים בלבן של ביתר תל אביב בת ים בתוך הרחבה. הנה הכדור עולה, הנה ניסיון הנגיחה, הנה אלטמן, רגל ימין, עוד פעם נעדף. מוגנגי מגיע, אבל שם יפה מאוד, עידו שחר, הג'ינג'י של ביתר תל אביב בת ים. ניירה, ביתר תל אביב בת ים פתחה טוב. זה אוליאל ביטון, כדור ארוך, בוסי שם ראש. חוגי מוריד, בבייב, מאבד לאלטמן. אלטמן פתח טוב, אבל עכשיו מאבד את הכדור לעדנני. כדור לא מדויק, מגיע אל המגן הימני. אחורה. מוגנגי, אחורה לפלשר. דניאל פלשר. משחק ראשון שלו במכבי פתח תקווה לפרק לפני יומיים הגיע מבני יהודה, מאחר שבני יהודה הכתים הבלם את דו סנטוס ממכבי חיפה, והנה הוא כבר בעמדת הבלם ליד עדנני, הבלם של מכבי פתח תקווה. הוא שאל עד סוף השנה, עשה בשכל, אם אין לו מקום בליגת העל, העיקר לשחק, והוא ישחק עם מכבי פתח תקווה שבוודאי תהיה בצמרת הליגה הלאומית. כדור לא טוב עכשיו של פלצ'ר, יוצא החוצה. כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב, המגן הימני הוא מגן זר, צ'ילקה לפרינס. עדיין פרינס מנסה לצ'ילק, אבל הכדור שלו יוצא החוצה, חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה, ייקח את הכדור המגן השמאלי דודי טוויטו. פלצ'ר. דידור כהן. כדור חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. טוויטו עם הכדור. מוגנגי, ממש לא מדויק, כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים, מספר 11, זהו אל אביב בצד ימין מתופקד כקיצוני ימני. עכשיו אלטמן מקבל את הכדור, בתוך עיגול האמצע. ביתר תל אביב פתחה לא רע בכלל, מסתכלת בעיניים של מכבי פתח תקווה, למרות שמדובר במשחק חוץ קשה מאוד. יאל ביטון, משאיר את הכדור לאייל חן. עמית גלזר, לבלם השני, ירין צריק. הנה אלטמן, לא מדייק, עדנני, מוסר למוגנגי, לידור, הנה לידור כהן, מכניס כדור לעברו של, זה מסוכן אבל יוצא מהשאר, אביעד מיארה, מקדים את טייב אריבו, שחקן הנבחרת הצעירה של ישראל, עידו שחר, שמאלה לעברו של עומר ברמי, אחורה יגיל ביטון, ליאל ביטון סליחה, הנה הכדור ימין המצוין, משאיר את הכדור לאלעביד, אלעביד לאלטמן, הקפטן. שוב אחורה לבלם עמית גלזר. לא מדויק. ערד. ערד היום תופקד בקישור. עדנני. אחורה לגינזבורג השוער. הביתה ארוכה של גינזבורג לכיוונו של בריבו. נגיחה אחת, האם מוגנגי יצליח להגיע או שזה צ'ילקה? המגן הימני מחזיר את הכדור לשוער, השוער מצליח להתגבר ובועט אחורה, בועט קדימה, אביעד מיארה, השוער של ביתר תל אביב בת ים. דור חוגי. עליו ליאל ביטון, חוטף לו עדיין חוגי, עכשיו אחורה, בבייב, ערד. אבל איך אמרנו לכם, יש משחק טוב, פתח טוב, עידו שחר את המשחק שלו, מתקל טוב באמצע השדה, זהו פלצ'ר. על הדלה נצחפו! הנה לידור כהן, צד שמאל, הוא אוהב את זה. עדיין לידור, בסופו של דבר הוא מאבד, לא, עדיין חוטף את הכדור מולו צ'ילקה. הנה הכדור לטוויטו, טוויטו כדור רוחב, ומגיע לידיים של אביעד ניאר, השוער של ביתר תל אביב בת ים. קצת יותר משבע דקות של כדורגל,
חמש הדקות הראשונות ביתר תל אביב בת ים פתחה טוב, והנה מכבי פתח תקווה מתחילה עכשיו להראות גם מה היא יודעת. היא משחקת מאוד מאוד התקפי היום, מכבי פתח תקווה. קשר אחורי אחד, שני קשרים התקפיים ושלושה שחקני התקפה, זה מאוד מאוד התקפי. האם יש לנו נבדל? אין לנו נבדל. אל הביד, אם לוקח לרגל שמאל, לוקח לרגל ימין! לשופט גל לוי אומר אין פנדל. מעניין מאוד אם באמת הייתה שם איזו דחיפה או נגיעה שהפילה אותו או שהוא נפל לבד, כי גל לוי השופט היה קרוב מאוד ואמר להמשיך, אז אין פנדל. עידו שחר, שמאלה, לא מספיק טוב, בוסי. בוסי מרחיק לעברו של טי בריבו, אבל יוצא משערו, לוקח את הכדור בזמן. השוער אביעד מיארה. עמית גלזר, הבלם, יוצא קדימה. מספר 3 בלבן, הבלם של ביתר תל אביב רמלה, ביתר תל אביב בת ים כמובן. ימין על צ'ילקה. עידו שחר שוב אחורה לגלזר. וגלזר לירין שרי. שמאלה, ליאל ביטון. לא מגיע פרינס, כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. אייל חן פה. ביטון. ברמי. ברמי פוגע כדור בערד, אבל עדיין נשאר במגרש. זהו, עדיין ברמי, הקשר של ביתר תל אביב בת ים, חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. בבייב לבוסי, קדימה לבוא של בריבו. נגיחה טובה מאוד של הבלם ירין שריק. ערד חוטף. מוגנגי. שמאלה לטוויטו, דודי טוויטו, שמאלה לידור כהן. שוב מוגנגי, שחקן הזר של מכבי פתח תקווה, ערד אחורה. בבייב, כדור ימין על בוסי, דניאל בוסי המגן הימני. בבייב, סרט הקפטן עליו, מעניין כי הוא שחקן רכש, רק עכשיו הגיע למכבי פתח תקווה, רק העונה. שמאלה טוויטו. פלשר, קדימה לעברו של לידור כהן, עליו צ'ילקה. מה יעשה צ'ילקה אם לידור כהן חוטף לו? ברגע האחרון צ'ילקה שם רגל, והכדור של עדיין במגרש. בואו נראה, אופה, איזה עבירה. עבירה לא נעימה של צ'ילקה על לידור כהן. כדור חופשי. קצת ליד דגל הקרן, כל התנועה עכשיו של השחקנים בכחול של מכבי פתח תקווה קדימה ושל ביתר תל אביב בת ים. אנחנו עם כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה. טוויטו ליד הכדור, תראו איזה הרמה של שחקנים שם בתוך הרחבה. בואו נראה את הכדור של טוויטו. הנה הכדור עולה, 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 ניסיון נגיחה לקורה. זו הייתה הזדמנות טובה למכבי פתח תקווה. הגבעה טובה של טוויטו. שוב טוויטו מקבל. מוגנגי. מוגנגי לצד ימין, חוגי ממתין. אבל נגיחה יפה עכשיו של ליאל ביטון והכדור במגרש. זהו פרינץ. או קרקו פרינץ. מחזיר את הכדור לעידו שחר. ביטון. אחורה לסריג. ועכשיו מקבל את הכדור, נחלצה מזה בביתר תל אביב בת ים. מייקל צ'ילקה. פסומק, פסומק, פסומק בבייב, ערד פסומק! ביגור! אחורה לעברו של גלאזר. חוגי! זה לפני חוגי! שמאלה ביטון, לחץ גדול מאוד שמכבי פתח תקווה, אם היא חוטפת זה מסוכן, אבל הכדור מגיע לעידו שחר. הנה הוא יוצא קדימה. זה טוב, זה נראה טוב, הנה אלטמן, יש לו שטח. יש לו שטח, מוסר עכשיו אל הביט. אל הביט, צד ימין, מוסר לאלטמן, מסדר לעצמו רגל שמאל. עדיין אלטמן, הנה עכשיו מוסר את הכדור לברמי, ברמי בועט מעל השאר. התקפה לא רעה בכלל. אבל הקשר עומר ברמי, מספר 15, בועט את הכדור גבוה מעל השאר. ואנחנו עדיין ב-0-0 שסגרנו בדיוק 12 דקות. Thank you.
יוסי גינסבורג, השוער של מכבי פתח תקווה, כדורי חמש, אל מעבר למחצית המגרש, חוגי משתלט עם החזה, אבל מאבד את הכדור לאלטמן. אחורה גלאזר. ליאל ביטון, המגן השמאלי. מה יעשה ליאל? הנה ברמי. ברמי מחפש שחקן חופשי, מנסה שם לצד השני ללביד, אבל כל כך לא מדויק, והכדור בידיים של גינסבורג. אלמון, גינו! עדנני קדימה, שריג מקדים אותו, כדור חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. מהקו לאמצע, שטול בעי גבוה. דניאל בוסי, המגן הימני, מספר 2, תפס את הכדור. אחורה עדנני לגינסבורג, יוסי גינסבורג השוער, שוב איבד כדרי כדור חזק למעלה לו, עכשיו הוא מוסר את הכדור לדניאל פלשר. הבלם, ימינה לעדנני, מבלם לבלם. משאירים לאלי בבאי. שוב פלשר. מוגנגי, ערד, מנסה להחזיר לו מהבית, וזה מסוכן. הנה הכדור, אך אם הכדור היה עובר. אבל הכדור עכשיו של, שוב של הגנת ביתר תל אביב בת ים, יוצאת קדימה. ברמי אחורה לליאל ביטון. משאיר את הכדור לעמית גלאזר. תומר אלטמן. ירין שריק, שמאלה לליאל ביטון. נו, חוגי, צא כבר! גלאזר הכי פנוי, אז הוא מקבל את הכדור. ימינה, צ'ילקה. עידו שחר. הנה כדור שמאלה, טוב, טוב, טוב. מי יגיע? אייל חן כמעט מגיע. הקיצוני השמאלי של ביתר תל אביב בת ים, אבל בוסי יוצא קדימה. עבירה על בוסי, כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה. בבייב. אחורה לפלשר. טוויטו, על הקו מחכה לו לידור כהן, מקבל. מסתובב יפה, עובר את המגן שלו בצורה יפה מאוד, אבל תחילה כך, מספיק לחזור ולהוציא את הכדור לחוץ, חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. קשה צ'ילה כמו לידור כהן, לידור כהן עם שליטה נהדרת בכדור, טוויטו עם הכדור, טוויטו מקודם הרים כדור שננעץ בקורה, ערד, בר ערד, משאיר, זה טוויטו עכשיו, לידור כהן מנסה לעבור, החכה של הביד. זהו פרינס, עבירה על פרינס, כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. רבע שעה מאחורינו, 0-0. הזדמנות אחת טובה למכבי פתח תקווה אחרי כדור חופשי של טוויטו. כדור ננעץ בקורה, אנחנו עדיין ב-0-0 כמובן. מכבי פתח תקווה מתקשה, ביתר תל אביב בת ים, משחקת התקפי. לא עושה חשבון, משחקת יפה, יוצאת קדימה. זו התוצאה של מחלקת הנוער של מכבי תל אביב, שהשחקנים שלה באים פה להשתפשף. די, די, אחד לפני. עם המאמן ריימונד. גלאזר. ולביד מגיע, כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים, כן זה המאמן ריימונד אטוולד. אלטמן עם הכדור, באמצע המגרש. מה יעשה אלטמן? עוזר לליאל ביטון. שחר אחורה ל... עכשיו מגיע הכדור לעמית גלאזר. שרי, גבלם השני, ליאל ביטון חכה על הקו. הנה הכדור שלו, כדור טוב. חן לא מגיע, מקדים אותו בוסי. דניאל בוסי לא מסתבך, מוסר אחורה לעדנני, הבלם. אחורה לגינסבורג. וגינסבורג בועט את הכדור קדימה, לעברו של מוגנגי. גם בריבו שם. כדור עובר את שניהם. נגיחה אחת מגיעה לבריבו, הנה מוגנגי עם הכדור. נדחף קצת על ידי גלאזר. והכדור של גלאזר יוצא לחוץ, חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. מוגנגי, הנה מוסר עכשיו לערד, בר ערד, מספר 11, הנה הוא יוצא קדימה, עוד איבוד כדור של ערד, לא פתח טוב את המשחק ערד, היה יש לו כבר 2-3 איבודי כדור, זהו ברמי, מימין מוסר את הכדור לצילקה.
בא לקבל עידו שחר, מחזיר לו. שוב שחר. אלטמן. הנה אלטמן עובר את חוגי, יוצא קדימה עם רגל שמאל. מנסה להכניס כדור לאל הביד. הכדור לא יצא עדיין מהמגרש, טוויטו ייתן לו לצאת, עכשיו יצא הכדור. כדור מקו 5 מטרים בזכות השוער של מכבי פתח תקווה, יוסי גינזבורג, 17 דקות וחצי. מפתיחת המשחק. 0-0 כמובן. שקול, עם יתרון אפילו, יתרון קל לביתר תל אביב בת ים, הקבוצה האורחת. גינזבורג, משאיר את הכדור לאדנני. אין שחקנים פנויים. והוא רואה את זה, והוא בועט קדימה. אליאל ביטון משתלט יפה. הנה, מוסר את הכדור עכשיו לחן. חן, חן, מוסר את הכדור עכשיו לפרינס. יואו, לא יכול היה להיכנס. בשנייה האחרונה דניאל בוסי עם רגל. מצילה פה מצב נהדר לביתר תל אביב בת ים. אוקרקו פרינס ראה את עצמו כבר מול השוער, אבל רגל ארוכה של דניאל בוסי, המגן הימני, עם סגירה פנטסטית. הנה אנחנו נראה את זה, איזה הזדמנות טובה. הנה אלטמן, הנה הוא מעלה, לא מספיק טוב, עדנני מרחיק חוץ לביתר תל אביב בת ים. אמרנו לכם, ביתר תל אביב בת ים ב-18 דקות וחצי של כדורגל, אפילו קצת יותר טובה ממכבי פתח תקווה הביתית. רץ לקחת את כדור החוץ ליאל ביטון, המגן השמאלי. פרינס. אחורה לא מדויק, מוגנגי. מה יעשה מוגנגי? בוסי, בוסי קדימה. גם הוא לא מדויק, מגיע לגלאזר. גלאזר מוריד לשחר. ושוב מקבל גלאזר את הכדור, מחזיר לבלמה שלי, ירין שרי. משחקים בשקט, בטוח. ליאל ביטון. אלטמן בא עכשיו לצד שמאל. כדור טוב, לעברו של עידו שחר. צד ימין ממתין אל הביד, האם הוא יעצור? מצליח לעצור. מה יעשה אל הביד? כמה הוא מהיר הבחור הזה. בואו נראה אותו. צ'ילקה. צ'ילקה לשחר. הנה ניסיון להכניס את פרינץ, מחשבה טובה, אבל קצת חזק מדי, וגם פרינץ מודה לו, אבל אין לנו שום דבר מהמצב הזה. אוטוטו, אנחנו סוגרים 20 דקות, 0-0, מכבי פתח תקווה מועמדת לעלייה מול ביתר תל אביב בת ים הסימפטית והצעירה. יוסי גינזבורג, שוער מכבי פתח תקווה, ייקח את הכדור. עד לידור כהן. לידור עוצר את זה, מוסר להרד, בר הרד, שוב בר הרד, מנסה, אבל זה כדור חוץ זכות מכבי פתח תקווה. משאיר לטוויטו, המגן השמאלי. אחורה לפלשר, הבלם שהגיע מבני יהודה. ממתין עדנני, מקבל, הבלם השני עדנני. אחורה לגינזבורג. פלשר, יוצא קדימה. בר הרד. לא מתקדמת מכבי פתח תקווה, בינתיים מסירות רק מאחור, אין שום דבר שנותן להם את האפשרות לתת כדור ארוך לאחד משחקני ההתקפה או הקישור. עכשיו פלשר יוצא קדימה, אולי עכשיו. חוץ זכותה של מכבי פתח תקווה, הנגיעה האחרונה של עידו שחר. פלשר. כדור ארוך צד ימין לא מדויק, ליאל ביטון רואה את זה, בועט קדימה. האם לידור מגיע? מגיע לידור, משאיר את הכדור לדודי טוויטו, המגן השמאלי. בואו נראה את ההתקפה הזאת שמכבי פתח תקווה, ועדיין דודי טוויטו. הנה מוגנגי, הנה הכדור שלו לתוך הרחבה, האם יש לנו נבדל? אין נבדל, כדור רוחב, לא! עדיין לא יצא, חוגי, חוגי, חוגי עם הכדור, הנה חוגי כדור רוחב. איזה יופי של הצירה שמה, אבל עדיין ההתקפה של מכבי פתח תקווה. חוגי עם הכדור. בוסי. בוסי למוגנגי. מנסה להכניס כדור טוב לחוגי, לא מצליח. זהו בוסי, עכשיו הוא יעלה את הכדור, זה מה שהוא עושה. נגיחה אחת. כדור מגיע לברמי וכדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. עוד התקפה יפה של מכבי פתח תקווה. מסתיימת בלא כלום. 0-0 עדיין. שרי גבלם, לבלם השני גלאזר. עמית גלאזר. שוב שריג. בלם ימין, בלם שמאל, אנחנו רואים ששרי משחק עם רגל שמאל, עכשיו מוסר לבלם ימין, משחק עם רגל ימין, זהו גלאזר, שוב שרי. חן,
אייל חן עם הכדור, משאיר לביטון. שחר, שוב שריג, מנסה להכניס כדור קדימה, נגיחה של פלשר, מגיע לפרינס, הנה פרינס משאיר את הכדור, עכשיו לוקח אותו עם החזה, מסתובב, פרינס בועט, הכדור פוגע בפלשר, אבל עדיין ההתקפה של חן, אייל חן, אבא קיצוני השמאלי של ביתר תל אביב בת ים, בוסי לוקח לו את הכדור. פלשר מרחיק עד מוגנגי, ומוגנגי מנסה אל חוגי, אבל סגירה מצוינת של ליאל ביטון. קלקה, חפש שחקן חופשי. בא לקבל עכשיו את הכדור עידו שחר. שהוא מתחילים עם הבלמים, זהו שריג. כדור טוב לאלטמן, כדור טוב לאלטמן, מנסה משהו מיוחד, לא מצליח. מוגנגי, מסתובב. הנה לידור כהן, משאיר את הכדור לטוויטו. לא מדויק, חטיפה של ברמי. עומר ברמי משאיר עכשיו ליעב אל הביד. אל הביד נתן לעצמו פור, הוא מהיר מאוד, ולפעמים הוא נותן לעצמו פור שהוא חושב שהוא יגיע לכדור, אבל יש שחקנים בדרך, ילד. בואו נראה את אלטמן. שוב אחורה, לסרי. שוב זהו, אלטמן. גלאזר. אלטמן, מעלה טוב. פלצ'ר שם גוף. וטוויטו מחיק עד לידור כהן. לידור כהן נוגח, נוגח, ללא כתובת. הנגיחה שלו מגיעה לגלאזר, ושוב ביתר תל אביב בת ים, שימו לב באיזה שקט היא משחקת הקבוצה הזאת, ללא רגשי נחיתות, כאן במכבי פתח תקווה. אל הביט, מהיר מאוד, מוסר את הכדור עכשיו לשחר. משאיר לאלטמן, עוד פעם יתחילו מההתחלה עם הבלמים. זהו שריג. עוברת כמה חצי המגרש, מחפש שחקן חופשי, מוסר לברמי, הנה ברמי, זה מסוכן, זה מסוכן ברבי, עכשיו אל הביט. אל הביט צד ימין. אל הביט מעלה כדור רוחב ויש לו קרן. קרן לביתר תל אביב, בת ים. כאשר אנחנו בתוך הדקה 25 למשחק, 0-0, יתרון במגרש לביתר תל אביב בת ים. ברמי מספר 15, ייקח את הכדור הקרן בצד ימין. אולטמן, אלטמן רץ אליו, נראה אם הוא יעשו קרן קצרה או שברמי ירים. בוא נראה אם יש פה משהו. לא, פשוט ברמי משאיר את הקרן לאלטמן, כי אלטמן בועט ברגל שמאל. מיד אנחנו נראה מה מתכננים שני הילדים של ביתר תל אביב בת ים. אלטמן, רק ארבעה שחקנים אבל שביתר תל אביב בת ים בתוך הרחבה, יהיה קשה לנגוח ככה לרשת. שופט גל לוי שם, רואה קצת דחיפות, מזהיר אותם. הנה אנחנו רואים את טי בריבו, מסביר לשופט גל לוי. טי בריבו זה החלוץ של הנבחרת הצעירה של ישראל. עידו! אלטמן, עם רגל שמאל. עכשיו אנחנו עם חמישה שחקנים של ביתר תל אביב בת ים. בתוך הרחבה, אל הביט כמעט מגיע, אבל מי שמגיע זה שחר, הוא יכול לבעוט משם. זה מה שהוא עושה, יואו! זה היה קרוב! עידו שחר, 25 מטרים מן השער, בום! שימו לב, בום ליד הקורה, יכול להיות שגינסבורג לא היה יכול לעצור את זה אם זה היה במסגרת. הנה שוב ההתקפה, מחכה בריבאונד, שחר, בום, ליד הקורה. אנחנו עדיין ב-0-0 בתוך הדקה ה-26, כל הכבוד ל-25 דקות הראשונות של ביתר תל אביב בת ים. גינסבורג כדור ארוך, לראש של מוגנגי, גם חוגי שם, גם בריבו, אבל הכדור קדימה. אייל חן, חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. סוף סוף המאמנים קמו, עד עכשיו הם ישבו. גם גיא לוזון קם, הוא מבין שלא פשוט לקבוצה שלו. גלאזר, שמאלה. שוב גלאזר. כדור ארוך ללביד, אבל טוויטו שם שם את הראש. הנה שחר. שחר מנסה, נדחף קצת, אבל הכדור שלו מגיע עד גינסבורג, השוער של מכבי פתח תקווה. צוק קדימה, זה מה שאנחנו שומעים את הצעקות מהקהל של מכבי פתח תקווה. הוא באמת רוצה כבר איזו התקפה יפה לקבוצה הביתית, אבל ממש הקבוצה לא מספיק טובה היום. מכבי פתח תקווה וביתר תל אביב בת ים שולטת בכדור, מחזיקה יותר בכדור, מאיימת יותר על השער, אם כי ההזדמנות הטובה ביותר הייתה דווקא של מכבי פתח תקווה, נקיחה לקורה. בוא נראה את שרי, שמאלה לליאל ביטון. הנה הכדור שלו קדימה לבעם, יפה מאוד. ברמי מתקדם, עליו כבר בבית, והוא מוסר את הכדור לאייל חן. מנסה אייל חן בפעם השנייה לעבור את בוסי, לא מצליח.
מוגנגי, בבייב, הרד, שמאלה ללידור כהן. שוב המאבק הזה בין לידור כהן למייקל צ'ילאקה. פותח לו עכשיו טוויטו, אבל הוא הולך לאמצע. עדיין לידור. הנה לידור בועט חזק, לא מספיק טוב. לידור, והחטיפה היא של אלטמן. ימינה לפרינס. הוא מהיר, הוא יכול לקחת את זה, וכבר תשימו לב כמה שחקנים שבלבן מצטרפים. הנה הכדור עכשיו לאלביד, הנה הוא בועט חלש ליד הקורה. גם חלש, אבל אם זה היה חזק למסגרת, זה שער. התקפה נהדרת של ביתר תל אביב בת ים. שריקות בוז של אוהדי מכבי פתח תקווה, לא רבים, אבל הם רואים מה שאנחנו רואים, שביתר תל אביב בת ים הרבה יותר טובה ממכבי פתח תקווה, ועכשיו עם הזדמנות נהדרת. שימו לב, עכשיו הנה פרינס, הנה הוא נותן פס, ואל הביד מגיע ובועט לא חזק במיוחד, כל כך קרוב לקוראה. הזדמנות נהדרת לביתר תל אביב בת ים בדקה 28 לעלות כאן ליתרון. בריבו נוגח, לא מספיק טוב, הכדור מגיע לעברו של השוער אביעד מיארה. גלאזר מקבל. יופי של קבוצה ביתר תל אביב בת ים. צ'ילאקה מסתובב על לידור כהן, מחזיר את הכדור לגלאזר, עמית גלאזר. שריק, שוב גלאזר. עומר, מידפילד אגן, מידפילד ביינד הם. אלטמן, אלטמן. אתה בוא יותר מדי, תומר שם. נו, נפגוצר. גינסבורג, סליחה, כמובן, אביעד מיארה. מסר את הכדור לאלטמן, אלטמן מסתובב יפה על הרד, מוציא קדימה, קדימה את עידו שחר. האם יספיק אל הבידיאג להגיע? הוא מהיר מאוד, הוא מצליח להוציא. מה יש לנו? כדור צל השוער גינסבורג. צעקות מתחילות פה מרגע לרגע להיות יותר חזקות מצד הקהל של מכבי פתח תקווה ואבי לוזון שנמצאים מתחתנו. הם רואים שהקבוצה לא טובה. ביה מוגנגי משאיר לבבייב, מקבל חזרה. מתופקד היום בקישור מוגנגי, זה אוף לשר. דנני, שימו לב לפרצוף של אבי לוזון המודאג כל כך, שכל כך רוצה שהקבוצה שלו תעלה תוך עונה אחת לליגת העל. בינתיים זה לא כל כך הולך להם מהר כמו שהם חשבו. דנני לפלשר, עדיין פלשר הבלם, אין לו למי למצוא, בלי למסור, שוב מוסר לאדנני, לבלם השני, מה יהיה? עכשיו הכדור שמאל על עברו של טוויטו, המגן השמאלי. לידור כהן, עליו צ'ילאקה, מחזיר לטוויטו. בבייב. חסרי אונים מכבי פתח תקווה, לא מסוגלים לעבור את קו מחצית המגרש בגלל הסגירה הנהדרת של ביתר תל אביב בת ים. עברנו 30 דקות של כדורגל. 0-0. שוב זהו עדנני. מה יהיה? נראה מי השחקן הראשון שימסור כדור קדימה. זהו קובי טוויטו. דודי טוויטו. הרד, אחורה. לא יאמן. אני תחתיב לא מסוגלת לעבור את קו מחצית המגרש. מוגנגי. הרד, בוא נקבל! היי! אני ציבורן! מה יעשה מוגנגי? עכשיו רואה את טוויטו, אבל רגל שם צ'ילאקה, מרחיקה את הכדור עד בוסי. עלה ויאל חן. בבייב. פלשר. רצה כדור ארוך, להזיז סוף סוף את הכדור קדימה, הכדור יצא מחוץ למגרש. חלשה מאוד, מכבי פתח תקווה. דפקו שם. כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים, הילד מוציא את הכדור מהמגרש, עכשיו אפשר לשחק. צ'יקלה עם כדור החוץ. אלביד מחזיר לצ'ילאקה. כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. מתחילים עם גלאזר. שמאלה לבלם השני ירין שריף. טוב לאלטמן. כדור חופשי לביתר תל אביב בת ים, עבירה של חוגי על אלטמן בחלק המגרש של מכבי פתח תקווה. ליאל ביטון עם הכדור, משאיר לאלטמן. זהו שריק, מכניס לפרינס, לא מדויק, אלטמן.
שריק שוב לאלטמן, פרינס לא משתלט, בבייב מוסר את הכדור לארד, ארד ימינה לחוגי, מחזיר לארד, לא מדויק, אלטמן לברמי, זהו פרינס מנסה למסור ימינה לבו של לביד, אבל הכדור שלו לא מדויק. פלצ'ר ימינה לאנטנני, בבייב לך איתו, בבייב לך איתו, תוביל את הכדור, יש לך, תוביל, ליה. דניאל פלשר, נני מבלם לבלם, מתקשה מאוד מכבי פתח תקווה להוציא התקפה מסוכנת. הנה עכשיו ארד, ארד מנסה להכניס כדור לחוגי, זה מסוכן חוגי, עוד שנייה אחת אם הוא היה מגיע יותר מהר, אולי היה מקדים את אביעד מיארה, בביתר תל אביב בת ים כבר ממהרת. לידור כהן חוטף, וזה מסוכן שהוא חוטף פה, כי הוא עם שליטה טובה בכדור, אבל גם הוא מאבד לידו שחר. הנה שחר מריץ את הכדור לחן, האם חן נכנס לתוך הרחבה? איזה זינוק גדול של אדנני מונע כאן, אולי 1-0 של אייל חן. הלך טוב קדימה, עזב את העמדה השמאלית, נכנס לתוך הרחבה, אבל אדנני הבלם בגלישה ממש מטורפת עליו, איזה יופי של גלישה. משאיר את התוצאה בעינה, אנחנו בתוך הדקה 34, עדיין 0-0. הנה ביטון לברמי, ברמי מסתובב פעם אחת על בבייב, עדיין ברמי, נכנסנו לדקה 35. הנה ההזדמנות, לא מגיע. הנה הכדור עכשיו קדימה, בדקה 35. ברמי. אל הביט. מה יעשה אל הביט? טוב מאוד לצ'יקלה. הנה הכדור שלו רוחב, לא מגיע. מגיע ברמי עכשיו עם הראש. וזו ההרחקה של... מוגנגי. נבדל, נבדל ברור של בריבו. גלאזר, שריק, שמאלה עכשיו, חן, חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה, כדור מקו 5 מטרים, לאחר הניסיון הזה יוסי גינסבורג ייקח את הכדור. סיימנו 36 רגל. נגיחה קדימה. בוסי לאדנני. פלשר בבייב, אולי בבייב הוציא התקפה של מכבי פתח תקווה. הנה
הנה ההזדמנות עכשיו של פרינץ לצאת קדימה, ארבעה מול ארבעה, שמאלה מקבל את הכדור חן, מוריד לברמי, לידו פרינץ. מה יעשה פרינץ? מה, הוא יבעט משם 30 מטרים? גינסבורג לא לוקח אימור, ועודף את הכדור לקרן, קרן לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. וואו, איזה בעיטה מ-30 מטרים של פרינץ. אמנם למרכז השער, אבל יש שוערים שגם מזה יכולים לקבל. הנה אנחנו רואים שוב את הבעיטה למרכז, וגינסבורג לא לוקח סיכון. קרן לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. קרן מצד שמאל. ברמי ייקח את הכדור מצד שמאל ברגל ימין. חמישה שחקנים מחכים. הנה הגבהה, נגיחה. אל הביד, מסתובב. שמאלה מקבל את הכדור ברמי, זה שירים את הקרן. הנה הוא בא לקבל את הכדור, אולי ינסה להרים שוב. לוקח לרגל שמאל, אבל הכדור שלו כל כך חלש, ועדנני מרחיק את הכדור לחוץ, חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. ביטון, ביטון מתקדם יפה, עדיין ביטון, עדיין ביטון, ביטון בועט ברגל שמאל, לא יכול לאיים על גינסבורג. ניסיון של המגן השמאלי שיצא להתקפה בעד פעם ראשונה לשער בדקה ה-39, אבל הכדור לא יכול להיכנס לשער של מכבי פתח תקווה. כדור חלש לידיים של גינסבורג שמוציא את הכדור שם קדימה לעברם של חוגי וברבי. מוגנגי, מוגנגי מוסר את הכדור לארד. בריבו, חוגי ומוגנגי מחכים עכשיו בתוך הרחבה, רק שלידור כהן יקשיט להם את הכדור. עדיין לידור. ארד. כדור חופשי למכבי פתח תקווה. זה כדור מסוכן מאוד, קרוב מאוד לרחבת ה-16 מטרים. לידור כהן ליד הכדור, עכשיו טוויטר לא לוקח את הכדור, אולי לידור כהן רוצה משם לבעוט. ומוגנגי, אחד מהשניים. גם אין הרבה שחקנים של מכבי פתח תקווה ברחבה, רק ארבעה מתקרבים לעומת כל העשרה של ביתר תל אביב בת ים שבאים להתגונן. חומה של שלושה מול מוגנגי. גם טוויטו שם. האם יש הגבהה או האם יש בעיטה? דקה 40. בואו נראה את מוגנגי. הנה גל לוי שורק. הוא בועט לכיוון השער לידיים של מיארה. מיארה ממהר בצד שמאל, מחכה. ביטון, הנה ליאל ביטון מנסה קדימה, לא מדויק, בוסי שם רגל. שריג, משאיר את הכדור לחוץ, חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. אנחנו בתוך הדקה 41. משתלט יפה, עידו שחר, עידו שחר, הופה, זו הייתה הגלישה טובה של טוויטו. קדימה, טוב מאוד ברם יחורה לאלטמן. עידו, עידו! שריף. אוקיי, תיבו ונאלטמן! ימינה לגלאזר. אלטמן עם הכדור, ימינה יצילקה. יאללה, תן! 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 נו, חוגי, תן! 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 הרד, זו! מיירה, מושלח את הכדור לאלטמן, מחזיר לו, לא מסתכן, צריך לבוא את השוער קדימה, זה מה שהוא עושה לכיוונו של ביטון. כדור חוץ למכבי פתח תקווה. פלשר. בוסי מנסה, אבל עדיין כדור חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. עדנני, 3 דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה, 0-0 כמובן עדיין. מבייב, טוויטו לא מגיע.
צ'ילקה עובר יפה, יוצא קדימה, מאבד גם הוא את הכדור לטוויטו. עוד איבוד ועוד איבוד, אף כדור לא מדויק. לידור כהן ימינה לעברו של חוגי. מה תעשה מכבי פתח תקווה בהתקפה הזאת? הנה חוגי הולך לאמצע, עוד פעם לא מדויק. הנה ההזדמנות של מכבי פתח תקווה, כדור לא מדויק של בוגנגי לעברו של דור חוגי, מגיע לידיים של אביעד מיארה. ושאלה, ניתן לנו פה שם דקה של איבודי כדור, לבן מסר לכחול, כחול מסר לבן, לא יאמן. אלטמן יוצא קדימה, טוב מאוד לשחר, מאבד מוגנגי, יכול לרוץ קדימה מוגנגי, מסתובב חזרה בבייב, שמאלה לידור כהן ממתין. הנה לידור מעלה את הכדור לתוך הרבה, מוגנגי מנסה לסדר לעצמו בעיטה, מגיע פרינץ לכדור, שמאלה לעברו של לידור כהן. מה יעשה לידור? טוויטו, אין נבדל, טוויטו צריך להעלות את הכדור לתוך הרחבה, זה מה שהוא עושה כל כך לא מדויק. תראו איפה הכדור שלו מוגדר לצד השני ולחוץ, חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. דקה וחצי לתוספת הזמן של המחצית הראשונה, אנחנו ב-0-0 עם שליטה של ביתר תל אביב בת ים, הייתה טובה יותר במחצית הראשונה. חן מאבד, ברמי מנסה, הרד עליו, מגיע חוגי, בוסי. פלשר, טוויטו בצד שמאל, לבד. עכשיו לביט בא אליו, אבל הוא מוסר אחורה לבבייב. עדנני, הבלם עובר את כמה חצית המגרש, שוב מוסר את הכדור לבבייב, על עיגול האמצע. שמאלה לטוויטו. אין שום יצירתיות, שום דבר בהתקפה של מכבי פתח תקווה. אולי עכשיו הכדור מגיע לבוסי, צריך לעצור וישר להגביה, זה מה שהוא עושה, עוצר, מגביה, אבל מיארה בקלות חוטף את הכדור, מוציא התקפה עכשיו של ביתר תל אביב בבת ים. עם חן, אייל חן, מהיר מאוד, מאבד את הכדור. לא פעם ולא פעמיים אייל חן רצה יותר מדי לעשות, איבד את כל הכדורים. שמאלה, לידור כהן מקבל מהרד, עליו צילקה, הנה לידור, מגיע להרד, הרד צריך לבעוט, הרד בועט לידיים של מיארה ויש נבדל. יש נבדל, הדגל עלה הרבה לפני הבעיטה, ואנחנו עדיין ב-0-0, נכנסנו לתוספת זמן. שריקת מחצית, ללא שום תוספת זמן, 45 דקות מאחורינו, חברים יקרים. יצאנו לדרך עם המחצית השנייה, מכבי פתח תקווה עם חילוף כפול. ביה מגנגי ודור קוחוגי בחוץ, בהתקפה של מכבי פתח תקווה נכנסו עידו דוידו וליאל אבדה. אלטמן. שריק שמאלה לעברו של ליאל פרץ, כדור ארוך. לעברו של חן. קרן לביתר תל אביב בת ים, למרות שלדעתי השופט טועה כאן, לא היה כדור קרן, אייל חן הוא יצא עם הכדור מהמגרש. קרן לביתר תל אביב בת ים, ברמי ייקח את הכדור מצד שמאל, דקה בתוך המחצית השנייה. ברמי, מה יעשה ברמי? הנה הכדור שלו עולה, ניסיון נגיחה, הכדור מגיע שם לגינסבור בשנייה האחרונה, איזה סכנה להגנת מכבי פתח תקווה. להזכירכם, שני חילופים במכבי פתח תקווה, ליאל אבדי, ליאל אבדה ועידו דוידו במקום חוגי,
ומוגנגי. שני חילופים עם פתיחת המחצית השנייה, מה שמוכיח שגיא לוזון היה מאוד מאוד לא מרוצה, גם משני השחקני ההתקפה שלו, חוגי ומוגנגי. ימין אבוסי. מנסה, לא מצליח. הנה הניסיון של בוסי לתוך הרחבה, שם שם הרגל, טוב, ראש טוב, ירין שריג מרחיק, אבל עדיין דוידוב, המחליף, הנה ברגל שמאל, מנסה קדימה, אלטמן עוצר, ברמי, אלטמן, יפה מאוד, עכשיו לשחר, הנה שחר מריץ את הכדור אל הביד, אבל יוצא גינזבורג מהשעה, הוא אמנם מהיר מאוד, אבל לא יוסיין גול. בר הרד, אחורה, בבייב, פלשר. דידו, צד ימין ממתין, טוב מאוד. אבדה, אבדה מנסה, משאיר לבוסי. שוב ליאל אבדה. חמקמק, הנה הוא עושר לבוסי, בוסי יגיע, בוסי צריך להרים. זה מה שהוא עושה, הכדור שלו עולה, לא מגיע אל הכדור. והנה הביתה, הזדמנות אחרי ה... היציאה הלא טובה של השוער אביעד ניירה. ארד, ארד ימין שוב לבוסי, הנה התקפות מתחילות להגיע מצד ימין של בוסי. אלטמן מרחיק, אדנני שוב לארד, כדור לתוך הרחבה, לידור כהן, לא, חוגי כן, די בריבו בדקה 49 קובע 1-0. ביתה ראשונה של לידור כהן, עוצר השוער מיירה, אבל הכדור מגיע לטי בריבו, החלוץ המרכזי גם של הנבחרת הצעירה, כל כך קרוב, שער חשוף, מכבי פתח תקווה אחת, ביתר תל אביב בת ים אפס, טי בריבו בדקה ה-50. מכבי פתח תקווה, חייבים לומר, פתחה טוב את המחצית השנייה, במיוחד בזכות המגן הימני של אבוסי, לא הפסיק לתקוף מצד ימין, והנה ההתקפה הזאת, שחקני ההגנה של ביתר תל אביב בת ים לא יכלו להתקפה הזאת. לידור כהן עם החמצה ענקית מול השוער אביעד מיירה, למזלו של לידור, מגיע אל הכדור טי בריבו וקובע 1-0 למכבי פתח תקווה בדקה ה-50. בוסי, אמרנו בוסי פתח מצוין, הנה אבדה, המחליף, נכנס טוב למשחק, הנה אבדה בתור הרחבה, הרגל שמה של שריג, כדור קרן לזכותה של מכבי פתח תקווה. בהחלט המחליפים, עידו דוידו וליאל אבדה נכנסו טוב למחצית השנייה, כל חמשת הדקות הראשונות של המחצית הראשונה, כל חמש הדקות של המחצית הראשונה, בשליטה מוחלטת של מכבי פתח תקווה, גם עם שער יתרון של טי בריבו בדקה ה-50. כדור קרן מצד ימין, המגן השמאלי דודי טוויטור עושה את המרחק הזה בשביל להרים בצד ימין עם רגל שמאל, כדור שהסתובב לכיוון שערו של שוער ביתר תל אביב בת ים מיירה. בואו נראה את טוויטו, אנחנו בדקה ה-51. הנה הכדור עולה, הנה לידור כהן, כן! 2-0 תוך דקה! דקה 51! לידור כהן! הקבעת קרן פנטסטית של דודי טוויטו ולידור כהן מתרומם 5 מטרים מן השאר, שם את הראש פנימה, מכבי פתח תקווה 2 ביתר תל אביב בת ים 0 בתוך דקה אחת, דקה 50 בריבו, דקה 51 לידור כהן. צריכים
לתת את כל הקרדיט למאמן גיא לוזון עם שני החילופים שלו, שינו לחלוטין את פני מכבי פתח תקווה, כאשר אנחנו מדברים רק על 6.5 דקות בתוך המחצית השנייה, אבל שני שערים בתוך דקה, דקות 50 ו-51, גם של בריבו, גם של לידור כהן, מכבי פתח תקווה בדרך לניצחון. הנה ההזדמנות עכשיו של ביתר תקווה בת ים לחזור למשחק. אבו עביד לוקח לרגל ימין, עכשיו לרגל שמאל, חוזר חזרה, מוסר את הכדור לאלטמן, 20 מטרים מן השער, מנסה להכניס כדור לברמי, עדיין אל עביד, בצד שמאל, חותר לתור הרחבה, כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. אלי בבייב שם נפגע בתוך הרחבה ברגלו, אנחנו רואים את גל לוי השופט ניגש אליו, כן, הוא מזמין טיפול רפואי, כנראה הפגיעה היא לא פשוטה של בבייב. בכל מקרה בליץ בלתי רגיל של מכבי פתח תקווה עם פתיחת המחצית השנייה, ואנחנו ב-2-0. נראה אם בבייב יכול להישאר, משום שמכבי פתח תקווה כבר עשתה שני שינויים, ואם בפתיחת המחצית השנייה היא תעשה את השלישי, היא יכולה להתקל בבעיה בהמשך. חורים את הטיפול באלי בבייב, משמש היום כקפטן מכבי פתח תקווה, אמרנו כבר בתחילת השידור, מאוד מעניין, שחקן שהגיע רק העונה למכבי פתח תקווה, ויש כאן לא מעט שחקנים מקומיים, בטח לידור כהן, המנוסה, הוותיק והטוב, של הקבוצה, וגינסבורג השוער, אבל בכל זאת בבייב שהגיע מחוץ לארץ למכבי פתח תקווה, מוביל את הקישור של הקבוצה ומקבל את סרט הקפטן. עכשיו אנחנו רואים אותו יוצא מחוץ לתחומי המגרש, וביתר תל אביב בת ים היא זו שתחדש את המשחק. כמעט 8 דקות בתוך המחצית השנייה, 2-0 מכבי פתח תקווה, בריבו דקה 50, לידור כהן דקה 51. שחר, לא בדויה, אבל הכדור חוזר אליו. ליאל ביטון בצד שמאל הולך לאמצע, עושה את הכדור לגלאזר. גם אוהדי מכבי פתח תקווה שבמחצית הראשונה לא אהבו בכלל מה שהם רואים, התחילו לעודד, דרד גיא לוזון איך משתגע על השופט הרביעי, על עבירה בסך הכל. גיא, מה קרה? אתה מוביל 2-0, לא צריך ככה להשתגע על השופט הרביעי, על פאול כזה פשוט כל כך רחוק מהשער שלך. הלחץ והצעצבים פה מכריעים את המאמנים. הנה הכדור עכשיו לחן, עבר לצד ימין, חן עדיין עם הכדור, אייל חן אחורה, כדור שמאלה ללביד, שם ראש בוסי, בוסי במשחק טוב, עידו שחר, שמאלה. כדור לתור הרחבה, לא מגיע אייל חן, יוצא גינסבורג משערו וקולט את הכדור בביטחה. פלשר שמאלה לטוויטו. איזה יופי לידור. זה כרטיס צהוב, אדוני השופט. לא פעם ראשונה שהמגן מייקל צ'ילקה מכשיל את לידור כהן, וגיא לוזון נחלט שם לעבר הכוכב שלו, לידור כהן, שלא אוהב את הכניסות האלה של צ'ילקה, לא פעם אחת ולא פעמיים. לידור כהן פשוט הרג אותו עם הקטנות האלה, ועכשיו הוא היה צריך לקבל כרטיס צהוב ללא צל צילו של ספק בכלל. בוא נראה אם גיא לוי מוציא לו את הכרטיס הצהוב. לא, מסביר לו. עכשיו הוא קורא גם ללידור כהן שהתנפל על צילקה, שני השחקנים האלה. נו, נו, שופט, די, לא הצגה שלך, תן לשחק. צהוב לשניהם. צילקה על האווירה ללידור כהן, לידור כהן על הדחיפה ברגע שהוא קם וניסה לפגוע בצילקה. בכל מקרה, לידור כהן פשוט הורג אותו באגף שמאל של התקפת מכבי פתח תקווה. בוסי מקבל. קדימה דודו. נגיחה של ליאל אבדה, כדור חוץ לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. דודי טוויטו מקדים את אייל חן. בוא את הכדור קדימה, לא מדויק לשחר. שחר מסתובב.
אלטמן אחורה לגלאזר. שחר, שוב גלאזר. חן עם הכדור קדימה, ברמי לא מגיע. אלטמן מוריד את הכדור לברמי, מקבל חזרה, לידור חוטף את הכדור. ויוצא עם הכדור לחוץ. חוץ לביתר תל אביב בת ים, 57 דקות מן הפתיחה. צ'ילקה, קדימה. נכנס לרחבה. יפה מאוד, משחק גדול של בוסי. הנה טאי בריבו. טאי, לא צריך למסור ללידור כהן, לא מקבל לידור. מי שמקבל זה דודוב. זו ההזדמנות. הנה הכדור בצד ימין לאבדה. אבדה, אבדה, אבדה חודר לרחבה, אבדה בועט, לא לקורה. עדיין ההתקפה, זהו בוסי, הטוב במגרש. הנה בוסי בועט, לא טוב. נבדל של טאי בריבו. אוי, זו התקפה יפה של בוסי, השחקן הטוב ביותר על המגרש. הנה קודם כל אבדה, עובר, בועט לקורה, הכדור חובר, חוזר לבוסי. הזדמנות נהדרת למכבי פתח תקווה לגמור כאן את המשחק בדקה 58, לקבוע 3-0, אבל אנחנו עדיין ב-2-0. שחר, שחר עובר, הכשלה של הדרד, כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב בת ים בחלק המגרש שלה. שריג מרים טוב לברמי, מכניס את הכדור לפרינס, שוב עדנני, איזה בלם נהדר עדנני, ברמי. צ'ילקה. שחר. אלטמן. מתני וההתקפה הזאת של ביתר תל אביב בת ים. צד שמאל ליאל, ליאל. ליאל ביטון מרים לידיים של גינזבור. גינזבורג מחפש שחקן חופשי, עדיין הכדור בידיו, עכשיו הוא בועט את הכדור גבוה לעברו של לידור. נגיחה קדימה, גלאזר ראשון. חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה, ליד דגל הקרן. טוויטו, עכשיו מוסר את הכדור ללידור, לידור מחזיר לטוויטו, רגל של צ'ילקה, כדור קרן. כדור קרן, מסתכן שם הצ'ילקה, אם הייתה, אם גל לוי היה רואה את ה... אם הייתה עבירה, יכול היה להוציא לו, להוציא לו צהוב שני, וזה מה שחסר לביתר תל אביב בת ים להישאר עכשיו עם 10 שחקנים. אוטוטו חילוף ראשון בביתר תל אביב בת ים. אדוארדו גוררו. מספר 9 עומד להיכנס לשדה, מיד נראה במקומי, בינתיים כדור חופשי, לא, יש כדור קרן. קרן למכבי פתח תקווה, עדיין החילוף לא מתבצע. אדוארדו גררו, מיד אנחנו נראה את מי יחליף. מהקרן הראשונה הקודמת של המחצית השנייה, טוויטו ירים ישר לראשו של לידור כהן והכדור נכנס לשער. בואו נראה עכשיו, נכנסנו לדקה 62. טוויטו מסמן. הנה הכדור שלו לפינה קרובה, לא מגיע. אל הביט, תראו כמה הוא מהיר. כדור טוב שמאלה. פרינס מגיע, אבל תראה מי עושה את העבודת הגנה, לידור כהן, כל הכבוד. לוקח אחריות על השחקנים ועל הקבוצה.
יורד מעמדת הקיצוני השמאלי עד עמדת המגן הימני ומרחיק את הכדור, חילוף. עומר ברמי, מספר 15 יוצא. אדוארדו גררו, מספר 9. אני רואה אותו מתופקד עכשיו ממש ליד החלוצים, שני קשרים ביתר תל אביב רמלה, עידו שחר ותומר אלטמן וארבעה שחקני התקפה. ארבעה שחקני התקפה, אדוארדו גררו, אייל חן, אוקרקו פרינס ויאבל הבית. אין מה להפסיד למאמן, שחק 4-2-4 עכשיו, וואלה כל הכבוד. גררו, כדור קדימה. חן לא מגיע, שחר מגיע, שוב אייל חן, הנה מנסה להכניס, אייל חן רגל שמאל, לא! זה נראה שהוא מכניס את הרגל והכדור ירד מתחת למשקוף, אבל בסופו של דבר היה מעל שערו של יוסי גינצבורג, שעכשיו יש לו את כל הזמן שבעולם לקחת כל כדור עד הביתה. דור כהן נוגח, איזה יופי, איזה יופי, אבדה, הנה אבדה, 3-0! טייפ הריבו, בדקה ה-64, ליאל אבדה, איזה שם גדול, הוא משחק 18 דקות וחצי במחצית השנייה ונותן פה בית ספר לכדורגל, ובדקה ה-64 הוא משאיר את טייפ הריבו לבד מול שער ריק, דקה 64, טייפ הריבו, 3-0 מכבי פתח תקווה. איזה יופי של כניסה לשחקן הצעיר הזה, שינה את כל המחצית השנייה של מכבי פתח תקווה, הקבוצה היא שונה לגמרי. שחקן שחקן, ליאל אבדה, מספר 19. לא נראה שביתר תל אביב בת ים תוכל לצאת פה עם איזה נקודה. גם המאמן שלה הלך עם כל הכלים ההתקפיים שלו, הוא פשוט מזניח את הקישור, וזה יכול לעלות לו בעוד שערים, כי ההתקפה של מכבי פתח תקווה עכשיו פשוט נהדרת. כדור חופשי לביתר תל אביב בת ים. גלאזר. שוב גלאזר. שילקה. קדימה! אאוטפאו! גררו. כדור חופשי לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. שלה על גררו, השחקנים עולים קדימה לעמדת נגיחה, אין להם מה להפסיד, אוטוטו יהיה חילוף שני בביתר תל אביב בת ים, כאשר מספר 7 מופלח שלטה ייכנס. שלטה מחליף את ליאל ביטון. מספר 7 מופלח שלטה, הוא לא נכנס במקומו של ביטון לעמדת המגן השמאלי. מיד נראה את השינויים שם. הוא נכנס להתקפה. הנה אלטמן מעלה, ישר לידיים של גינצבורג. אייל חן ירד לעמדת המגן השמאלי. שלט בהתקפה. אל הביד. פרינס מנסה אבל הכדור שלו יוצא לחוץ.
קרן לזכותה של ביתר תל אביב בת ים בתוך הדקה ה-67 למשחק. הנה הכדור של חן עולה לידיים של גינצבורג. אחורה לפלשר. בריבו מורי יפה מחזה לדוידו. שוב בריבו. מסתובב. בריבו מנסה להכניס כדור. ויש לנו כדור חופשי לזכותה של מכבי פתח תקווה על עבירה על בריבו. אם מכבי פתח תקווה תשחק כמו שהיא משחקת ב-23 הדקות הראשונות של המחצית השנייה, הסיכויים שלהם לעלות ליגה רק גדלים, יהיה קשה לעצור אותם. אבל רק אם הם משחקים כמו ב-23 דקות הראשונות של המחצית השנייה. הנה לידור כהן ליד הכדור החופשי. שחקנים כבר מתמקמים על קו 16 מטרים, לבן, ביתר תל אביב בת ים, כחול, מכבי פתח תקווה. הנה טוויטו, יודע להרים, זה מה שהוא עושה. הנה הנגיחה והכדור מעל השער. פלשר, הבלם. עלה גבוה מעל כולם, אבל הנגיחה שלו לא מדויקת, ואנחנו עדיין ב-3-0 למכבי פתח תקווה עם תחילת הדקה ה-69. זהו גלאזר. שריג. שוב שריג, בצד שמאל עכשיו אייל חן, תפקד כמגן שמאלי עם השינויים האחרונים של המאמן. גררו מאבד לעדנני. ליאל הבדה. אחלה שחקן, ליאל הבדה מול חן. הנה כדור אחד לדוידוב, הנה כדור רוחב, לא מספיק טוב, חוזר לדוידוב. שוב דוידוב, עובר איך פעם אחת אתכן. מה יעשה דוידוב? האם הוא יעבור אותו, האם הוא יוציא קרן? מוסר את הכדור לאבדה. אבדה הזריז. הנה בבייב, אחורה. עדנני, פלשר, צד שמאל טוויטו. צד ימין בוסי, מצוין בוסי היום בעמדת המגן הימני, פנטסטי. והנה הכדור שלו עולה, בריבו נדחף. בריבו נדחף, אולי השופט ראה את זה, גל לוי, אבל אמר, על זה אני לא אתן פנדל. גררו עם הכדור. אדוארדו גררו, על השם של שחקן גדול, של סביליה ובלנסיה, אבל הוא רק בבית ארדיב בת ים. יפה מאוד שם בריבו. שריק. שמאלה לכן. והכדור מגיע לאל עביד. יאיב אל עביד. עכשיו זה חן. חן מעלה את הכדור קדימה. עדנני. בבייב. אלי בבייב, ימינה. ליאל הבדה. עליו חן. הנה הוא נכנס. הנה המהירות. הנה כדור הרוחב! אין שם אף אחד. הכדור עולה מעל בריבו ולידור כהן. בר ערד. טוויטו. כדור חוץ. 70 דקות מאחורינו ועוד טיפ-טיפה 3-0, מכבי פתח תקווה כמו שהיא משחקת בהחלט תנצח את המשחק. כל הרוח מהמפרשים של ביתר תל אביב בת ים שהיו המפרשים שהיו במחצית הראשונה, הרוח הזאת ירדה לה לגמרי. גלאזר. עידו שחר מחזיר לגלאזר. צד שמאל הבלם השני ירין שריג. שוב זה הוא גלאזר. עמית גלאזר עם הכדור. ימינה צ'ילקה. אלטמן טוב מאוד שמאלה לכן. הנה אייל חן. סוף את הכדור לפרינץ, מאבד לעדנני. עבירה של פרינץ. ערד!
הם לא יורדים, תשמור על האמצע, אל תאום. פרינץ במחצית הראשונה עשה עבודה לא רעה בכלל, ודי הפריע להגנת מכבי פתח תקווה. מחצית שנייה הוא מאוד מאוד לא מדויק, כדורים פשוטים, הוא לא מצליח לא לעצור ולא למסור. בעצם כל ביתר תל אביב בת ים ביכולת מאוד מאוד ירודה לעומת המחצית הראשונה שבה הם היו טובים יותר ממכבי פתח תקווה. דור כהן טוויטו עם הכדור אחורה לפלשר, פלשר קדימה, מגיע בריבו, קובע שני השערים בריבו, מספר 9 הנה הכדור אצלו, שניים בריבו, אחד דידור כהן, אנחנו ב-3-0. ימינה עכשיו קבל בוסי ליאלה בדה, בר ארד, כדור טוב ימינה לעברו של ליאל, תראו את המהיר הזה, תראו את השחקן הזה, איזה יופי הוא לוקח את הכדור, הנה כדור הרוחב, טי בריבו כובש שני השערים, מגיע לכדור אבל הפעם לא משתלט טוב, הכדור יוצא החוצה, ליאל הבדה, שחקן שחקן, חילוף דור מוסקוביץ' מחליף את דוקר קופי, את פרינץ. דור מוסקוביץ'. רק אמרנו לכם שפרינץ במחצית השנייה לא במשחק, מאבד את כל הכדורים, פסים פשוטים לא הצליח לצאת, גם המאמן ראה את זה, והוא בחוץ, דור מוסקוביץ' בפנים. משחק בקישור עכשיו, אדוארדו גררו בעמדת החלוץ המרכזי. פתח תקווה בת ים עשתה את כל שלושת החילופים, מכבי פתח תקווה גיא לוזון שניים בלבד, בשניים ששינו את כל המחצית השנייה, במיוחד ליאל הבדה, משחק פנטסטי. בואו נראה עכשיו את לביט, צד שמאל ללביט, חן מוסקוביץ' בנגיעה הראשונה שלו בכדור, מוסר לחן צד שמאל, הנה הכדור שלו ללביט, הנה הכדור לגרר, הוא מגיע לשחר, שחר בועט! שוב מוסקוביץ' עוד גינסבורג רוצה. יוסי גינסבורג לא לוקח סיכונים. הכדורים של ביתר תל אביב רמלה למסגרת, אבל הוא לא לוקח סיכונים ועודף לקרן, קרן לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. שלט על יד הכדור, משאיר עכשיו את הכדור לאלטמן, הוא זה שיקח את הכדור ברגל שמאל. הנה אלטמן. ניסיון נגיחה, חוזר הכדור אל הביד, אל הביד בועט, וגינסבורג שוב עודף. גם גינסבורג במשחק טוב, גם הפירורים שמגיעים אליו במחצית השנייה מצד שחקני ההתקפה של ביתר תל אביב בת ים, הוא מצליח לעצור קרן נוספת ביתר תל אביב בת ים. נכנסנו לדקה ה-76. על הדי! הנה הקרן, הנה הנגיחה, גינסבורג יוצא משערו וקולט בקלות. עדיין גינסבורג עם הכדור, השוער של מכבי פתח תקווה. כדור ארוך ארוך ונבוא של אבדה. דוידו! הנה הניסיון עכשיו של גררו. טוב, שלטה, שלטה עם כדור רוחב, מגיע מוסקוביץ', שני המחליפים, שלטה ומוסקוביץ', מה יעשה מוסקוביץ'? מוסקוביץ' יכנס לתוך הרחבה, הנה הכדור שלו, אבל דנני מוציא את זה לקרן. די, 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 שלוש שלנו, תעדו, אל תחייתו, תעדו לי בקדים.
קרן לביתר תל אביב בת ים, שהיא בפיגור 0-3, 13 דקות וחצי לתוספת הזמן של השופט גל לוי, סך הכל שיפוט טוב של הבחור הצעיר. קרן מצד שמאל, מוסקוביץ' עם הכדור, והכדור עולה, איזו החמצה, החמצה ענקית של גלאזר, עמית גלאזר מצא את עצמו בנגיחה מול שער חשוף, אבל הכדור שלו שננגח מעל המשקוף, הזדמנות פנטסטית לביתר תל אביב בת ים בדקה ה-77 לצמצם את התוצאה ל-1-3. שימו לב את גלאזר כמה קרוב לבד, בריבו משאיר אותו שם, והנגיחה שלו מעל השער. זהו גלאזר, עמית גלאזר עם הזדמנות טובה, הוא קשה לו לקבל את זה. יוסי גינסבורג, כדור ארוך שמאלה, לא מדויק, מסר למאמן שלו גיא לוזון, כדור חוץ לביתר תל אביב בת ים, וזה החילוף השלישי של מכבי פתח תקווה. אור בלוריאן, בלם, שיחק בתחילת העונה בשלושת המשחקים בהרכב הראשון בלוריאן, עד הגעתו של פלשר, לקח לו את המקום, אבל גיא לוזון ניתן לו לשחק, תכף תראה באיזה עמדה, אור בלוריאן, הבלם של מכבי פתח תקווה. גם הוא שחקן שהגיע מהנוער, מוסקוביץ', לא מדויק, בוסי מרחיק לחוץ, חוץ, עכשיו יהיה לנו החילוף במכבי פתח תקווה. מספר 5, אור בלוריאן, מחליף את מספר 21, דניאל פלשר. בלם במקום בלם, אמרנו לכם, פלשר הגיע רק לפני יומיים מבני יהודה, עשה עבודה לא רעה, ואור בלוריאן, הבלם, מקבל את הדקות מהמאמן שלו, גיא לוזון. לוריאן במקום פלשר, שני המאמנים, 11 דקות וחצי לתוספת הזמן, שני המאמנים ביצעו את כל שלושת החילופים שלהם. כדור חוץ לביתר תל אביב בת ים. טוב מאוד. הנה מוסקוביץ' בתוך הרחבה. אין קרן, כי עדנן היא שם, אחד הבלמים הטובים בליגה הלאומית. קדימה. בוסי. בוסי לעברו של בריבו. בריבו כובש שני שערים היום. נגיעת יד לזכותה של ביתר תל אביב בת ים. אלטמן ממהר. שחר מקבל. שלטה. נדחף קצת. אבל הכדור בידיים של גינסבורג, עכשיו ברגליים. והוא היבט את הכדור, את הכדור קדימה. הרחקה של צ'ילקה, גררו שם, טוויטו שם רגל, בריבו על הכדור עם גלאזר, נותן לו נגיעה. גלאזר נופל, והשופט גל לוי קובע, כדור חופשי לטובת ההגנה של ביתר תל אביב בת ים. גלאזר עם הכדור, ימינה לצ'ילקה. צ'ילקה לעברו של שחר, שחר ממשיך למוסקוביץ', נכנס טוב מאוד מוסקוביץ' למשחק, אבל הוא נכנס כבר במצב של 0-3, כך שהוא לא יכול לפחות להשפיע על התוצאה, אלא רק להשפיע על המאמן שלו שהוא שחקן טוב. קדימה! הכדור יוצא לחוץ, חוץ לביתר תל אביב בת ים. צ'ילקה עם הכדור. בבייב שמה. הנה ליאל שוב, ליאל. ניסיון שמה עם מעקב. צ'ילקה מחזיר אחורה לשוער מיירה. אין עבירה. התקפה של ביתר תל אביב בת ים. אולי מצליחה לצמצם ל-3-1 עם אלביד. אלביד בתוך הרחבה. מולו עדנני. בלוריאן נוגח, שוב ליאל אבדה. נוגח החוצה כי שחקן של הקבוצה שלו נפצע. מה רוצה טי בריבו? מתווכח עם השופט, בשביל מה לך? יש לך שני גולים. בכל מקרה, מיד נראה של מי הפציעה.
בוסי, זה המגן הימני בוסי, במשחק יוצא מן הכלל, המגן הימני של מכבי פתח תקווה. מתאושש דניאל בוסי, כדור חוץ, זכותה של ביתר תל אביב בת ים. שחקני מכבי פתח תקווה מבקשים שיחזיר להם, וזה מה שהוא עושה. והכדור מגיע לשוער גינסבורג. 8:30 לתוספת הזמן. 3-0 מכבי פתח תקווה. דקה 50 בריבו 1-0, דקה 51 לידור כהן 2-0, דקה 64 שוב בריבו 3-0 מכבי פתח תקווה. גינסבורג ארוך לעברו של בריבו. הבדה לא מגיע. והכדור מגיע לעברו של מיארה, מוסר את הכדור שמאלה. אייל חן למוסקוביץ'. בויז, לא מדויק. לא הבינו אחד את השני, כדור חוץ למכבי פתח תקווה. לא מדויק, אבל בבייב חוטף. בוסי על הקו, הבדה ליאל הבדה. אוי, זה יופי בין הרגליים, איזה שחקן. אבל הפעם הכדור בורח לו קצת. הנה הכדור עמוק לעברו ששלטה. בלוריאן מרחיק עד צ'ילקה. צ'ילקה מוסר למוסקוביץ'. מוסקוביץ' גם הוא שם בין הרגליים. הנה 25 מטרים מן השאר ליד הקורה. דור מוסקוביץ' שחקן. דור מוסקוביץ' שחקן, הוא מאוד מוצא חן בעיניי מאז שהוא נכנס, אבל הוא נכנס ב-3-0. לוריאן! אבל אין ספק שהוא מראה פה שהוא בחלק הקדמי של התקפת ביתר תל אביב בת ים, שהוא אחד השחקנים הטובים בקבוצה. גינסבורג עם הכדור, 6:30 לתוספת הזמן. הנה הכדור שלו הגבוה גבוה לעברו של בריבו. בריבו מצליח לנגוח. הרחקה לא טובה שמה, והכדור חוץ זכותה של מכבי פתח תקווה. לידור כהן ייקח את הכדור. דודי טוויטו, מגן השמאלי. גיא לוזון עדיין לא מסתפק, עדיין מחלק הוראות, למרות ש-3-0 ו-6 דקות לתוספת הזמן. איזה הבדל גם בין האוהדים, חייבים לציין. פשוט הם צחקו עליהם במחצית הראשונה, הם נגלגו על שריקות בוז על כל פס של מכבי פתח תקווה, כי היה לא תכליתי, אבל במחצית השנייה, מהשריקות בוז ומהחוסר היכולת של שחקני מכבי פתח תקווה, הם עברו לעודד ללא הפסקה. ככה זה אוהדים. אלטמן נוגח קדימה. החקה הראשונה של טוויטו. בריבו מגיע. גררו. שלטה. בר ארד חוטף. לידור כהן יכול לצאת קדימה. תראו שם את ליאל הבדה, הוא לא רואה. דוידוב. אין נבדל. אין נבדל. האם ליאל הבדה משתלט? הוא משתלט. מה הוא יעשה? עובר לרגל שמאל. הנה הוא בועט! מעל השער. קשה לקחת לו כדור מהרגל. אם הוא רק קצת, קצת, קצת ישפר את העניין של הבעיטה למסגרת, תשמע, הוא שחקן, חבל על הזמן. שחר. כדור טוב, אלטמן ימינה לשלטה. הנה שלטה לוקח לרגל שמאל, מכניס את הכדור, עדיין מקבל שלטה. הנה ההזדמנות, בעיטה מעל השער של מוסקוביץ'. לא הכין טוב את הגוף. לידור! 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 הרים את הגוף, לא הוריד את הגוף, ולכן הכדור מעל השער. בדיוק 4 דקות לתוספת הזמן. מכבי פתח תקווה 3, ביתר תל אביב בת ים 0. גינסבורג עם הכדור. ארוך לעברו של לידור כהן. שוב ההתקלות עם
צ'ילקה, צ'ילקה אפילו בא אליו. לא הייתה כאן עבירה מכוונת ללא צל צילו של ספק בכלל. אבל הפגיעה היא או בגבו או בכתפו של לידור כהן, שנפל ממש מהאוויר על הקרקע בצורה חזקה, וזה מסוכן. אבל בפעם הזאת צ'ילקה לא אשר השומר של לידור כהן. קצת פחות משלוש דקות לתוספת הזמן, אנחנו בתוך הדקה 88, כדור שופט זה נקרא. סתם מתחממים עניינים פה על שטויות, אחד רצה לברות, פגע בשחקן אחר, חבר'ה תתבגרו. סוף סוף עידו שחר מחזיר את הכדור לשורות מכבי פתח תקווה לשוער גינזבורג. לידור כהן עם הגב מוריד את הכדור לדוידוב, זהו בריבו, בר ערד מאבד, מוסקוביץ' יצא קדימה. מוסקוביץ' עליו דוידו, עבירה, ראינו את העבירה של דוידו, כדור חופשי לביתר תל אביב בת ים, מוסקוביץ' מורד על הדשא, והניסיונות של ביתר תל אביב בת ים להמתיק קצת את הגלולה המרה, זה בעזרת כדורים חופשיים שיכנסו לתוך הרחבה, וכמו שראינו קודם, גלאזר החמיץ מושער ריק, אולי הפעם יש לו הזדמנות נוספת, הנה שוב גלאזר עלה למעלה, אבל ביתר תל אביב בת ים מחדשת עם יאל חן מצד שמאל, גלאזר כבר צריך לחזור אחורה לעמדת הבלם, צ'ילקה. גררו. דוידוב משאיר לברד. אחורה לאדנני. בלוריאן. שוב בלוריאן מקבל מבבייב. והכדור אצל אדנני. עוד דקה נראה כמה זמן תוספת זמן, לא צריכה להיות ארוכה במצב של 3-0, גם לא היה פה משהו מיותר או מיוחד, כך ששלוש דקות גג זה מספיק. מיד אנחנו נראה באמת אם גל לוי מקבל את הצעתנו. טוויטו. דוידוב, לידור כהן, שוב מנסה תרגיל על צ'ילקה, אבל צ'ילקה פעם חוטף. גלאזר. גלאזר ימינה. מוסקוביץ' עוצר. כדור לא מדויק, כדור חוץ לזכותה של מכבי פתח תקווה. הנה כבר השופט הרביעי, שמו יואב מזרחי, מיד יניף את השלט, נראה כמה זמן נקבל, לא צריך להיות יותר משלוש דקות. בריבו, טוב מאוד לבר ערד. חוטף אל עביד, וזה כדור חופשי. כמה זמן? שלוש דקות. וואלה, קלטת אותי שופט. שלוש דקות מעכשיו לסיום המשחק. 3-0 מכבי פתח תקווה. הם עשו זאת שלוש פעמים בדקה 50 על ידי בריבו. בדקה 51 כעבור דקה לידור כהן. ובדקה 64 הצמד של בריבו. 3-0 מכבי פתח תקווה. בתוך תוספת הזמן. כדור ארוך עכשיו לעברו של בריבו. על הכדור שריג. הבלם מוסר את הכדור לחן. חן נוסר לגלאזר, אולי התקפה אחת האחרונות של ביתר תל אביב בת ים, שבוודאות תפסיד כאן את המשחק, ראינו את זה עם פתיחת המחצית השנייה, ועכשיו טעות של צ'ילקה. לידור חטף, ולידור מוסר לבריבו, ובריבו מוסר לדוידוב, ודוידוב בועט! יואו! יואו, איזה בעיטה למשקוף מ-25 מטרים! זו מכבי פתח תקווה שמתמודד על העלייה, אין לי בכלל צל צילו של ספק, עם דוידוב, עם אבדה, עם בריבו ולידור כהן בכושר הזה. הנה לידור כהן, הנה המסירה, הנה דוידוב, 25 מטרים, בום, המשקוף. חטיפה של בריבו, חטיפה בעיטה על הידיים,
קרן לזכותה של מכבי פתח תקווה. הצירה יפה של אביעד מיארה, כדור שטוח, חזק לפינה, מיארה יורד טוב עם שתי הידיים, מכבי פתח תקווה לא מסתפקת ב-3-0, היא רוצה את הרביעי, והקהל שלה פה ממש חוגג ונהנה מכל רגע. אותו נשמע את השריקה האחרונה, נשאר לנו דקה וחצי בערך. טוויטו עם הכדור בצד ימין ברגל שמאל, משם הוא בישל שער אחד ללידור כהן עם הנגיחה ב-2-0 בדקה ה-51, אבל עכשיו אנחנו בדקה ה-92, והנה שוב ההגבהה, והנה שוב הניסיון נגיחה, והפעם הכדור בידיים של אביעד מיארה השוער. צריך למהר לבעוט קדימה, רץ לנו השחקן, זה מה שהוא עושה. אלביד לא מגיע, הכדור פוגע בגבו של בוסי, מגיע לליאל אבדה. גינסבורג. בוסי משאיר לאדנני, אדנני לגינסבורג. כדור ארוך לעברו של בריבו, גם דודוב שם. הנה דודוב מגיע ראשון, אבל הכדור אצל אלטמן. שחר עם ההתקפה האחרונה של ביתר תל אביב בת ים. גררו ימינה. שלטה. שלטה לצ'ילקה. צ'ילקה. מגביה את הכדור לאביד, אבל זה חזק מדי ליעב אל אביד. משתלט. שחר, 25 מטרים מן השער. עכשיו מוסר לשלטה. אם שלטה יבעט. שלטה לוקח לעצמו לרגל שמאל. ושלטה מסובב לידיים של גינסבורג. והנה שריקת הסיום. חברים יקרים, מכבי פתח תקווה עושה בי גם על המשחק במחזור החמישי עם ניצחון חד וחלק, כאן בבית, 3-0 על ביתר תל אביב בת ים, מצמד שערי של טייבה בריבו ושער אחד של לידור כהן.